שירו לאבינו מלכנו, הוא מושיענו והוא יושיענו. אבינו מלכנו, אחד יחיד ומיוחד, המרחם על עמו האחד. אבינו מלכנו, אתה אחד ושמך אחד, שמור על עמך האחד. אבינו מלכנו, אתה האחד ואין שני לך. אבינו, אתה מלכנו ואנחנו לך. אבינו מלכנו, עולמך הולך ודומם בעוונותינו הרבים. אבינו מלכנו, זעקתנו זעקה אילמת אליך למרומים. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, זה רק אתה. אבינו מלכנו, מחכים אנו לעת הזמיר ולשמוע כל התור בארצך. אבינו מלכנו, עשה למען שמך והושע את עמך למענך. אבינו מלכנו, אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו. אבינו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו. אבינו מלכנו, אתה תושיענו. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה קיווה מועד, שלח נא את מבשרת ציון.